תלבושת לבנה. לתקוף את השער שבצד ימין, שעליו מגן לירן שטראובר. שופט קרוב מאוד לאירועים. בסדר. לא יודע למה. נראה לי שמכבי נתניה מסתמכת על כדורים נייחים. הנה זה בא! לא. זה מה שנראה לי. שהיא מסתמכת רק על כדורים נייחים. פרסמן בכניסה טובה לכדור הזה, אייל. אי אפשר לעצור אותו. משחק ראש נהדר, יש לו. הוא גבוה מעל כולם בכמה סנטימטר. מרין. זה כדור שקוף. ברוכיאן קרא את זה. הנה התקפה של 3-4. עכשיו 4-4. איזה כדור יפה! איזה כדור יפה! צריך להוציא את המסירה. צריך כבר להוציא את המסירה. מר יצחקי. בואטנג עכשיו לוקח בקלות. נתניה פשוט לא עוברת את החצי. בקושי עוברת את החצי. זה שזנברג, זה מצב מסוכן עכשיו. זנברג מניע את הכדור ועדיפה גדולה של שטראובר. עדיפה לא גדולה, נהדרת של שטראובר, נהדרת. למה אחרי כל העדיפה אבל הוא מאשים את השחקני הגנה שלו? זה אני לא מבין. זה כבר אמרנו בשבוע שעבר, זה עניין של הרגל, אבל יופי של עצירה. אני בכלל עם נושא שטראובר, אני לא מתעסק איתו היום. זה לא עניין של להתעסק. באמת עדיפה נהדרת, והוא שוער מצוין, אבל למה כל הזמן להאשים את ההגנה שלו? את הזמטה שולח את הכדור שלו. גזל בהטיה נהדרת על בואטנג. הנה התקפת, מעבר יפה מאוד. הכדור הזה לשלב מנשה. חפיפה של מאבי. ושלב מנשה מעביר לשמאלית שלו, זה יותר טוב. והשופט שורק לעונשין מ-11 מטר. עונשין שמשיג איתי שכטר בסיבוב זריז בתוך הרחבה. מכבי נתניה הולכת לבעוט מהנקודה. בדקה הראשונה אמרתי לך שדוד אמסלם משחק רחוק משכטר, והנה ההוכחה. פעם שנייה, זה מה שנתניה, היא בונה על המשחק, על האיכויות של שכטר, על הסיבוב המהיר שלו. דוד איחר אותו בדקה, בשנייה זה פנדל מוצדק, ואני לא יודע אם אין פה אדום גם. גזל בוחן אותו. הנה זה בא, בפנים! שם מצוין של גזל, 1-0 מכבי נתניה, פנדל מושלם. אני לא חושב שזה פנדל מושלם, הרבה מזל, זה פגע במשקוף, יכל גם לצאת באותה מידה. ראיתי כבר פנדלים יותר טובים, אבל 1-0 זה בפנים, זה לא משנה כבר. כל שחקני השדה בטריטוריה של נתניה. השתחררות גדולה של ברוכיאן עכשיו, לרגל שמאל שלו, שולח את הכדור פנימה ליצחקי. יצחקי בסיבוב, וברוכיאן כל כך רצה את הכדור לרגל. פעולה כל כך גאונית של ברוכיאן. תחזיר לו דאבל פאס ב-1-1 עם שטראובר. תראו את זה, אלמנטרי, my friend, אלמנטרי. זיו כעת מספר 14, כדור טוב שלו. מיכאל זנברג, זיו כבר מתחיל לפרוץ באגף שמאל, הכדור למרכז, ושער! ב-1-1 של בן שושן בהתקפה נהדרת מצד שמאל. סוף סוף זנברג עושה את מה שהוא יודע לעשות עם רגש בזמן. גאוני הפס, אין שום אופסייד. אין אופסייד. יופי של כדור ויופי של גול לבן שושן. ומגיע לבית"ר ירושלים. 1-1, שער ראשון העונה בליגה לעמית בן שושן. ואולי זה יפתח איזושהי מסכת של שערים שלא כל כך הלכה לו. אולי זה יעורר את מכבי נתניה שהיא צריכה לשחק גם כדורגל התקפי ולהבקיע שערים ולהתקיף. שכטר מנסה לעבור ולא מצליח, והנה עכשיו בית"ר ירושלים, הכדור לברק יצחקי, מרין איתו. יצחקי יותר מהיר ממרין. את הכדור לחבר שלו. שוב בן שושן מוריד את זה, ויש לנו 2-1. 2-1 של ברק יצחקי. מכבי נתניה עדיין כואבת את השער הראשון שהיא סופגת, והנה באה התקפה הפעם מימין, וברק יצחקי כובש את השער השישי שלו העונה ומעלה את בית"ר ל-2-1. לא, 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 לא. בסדר. גבולי זה לטובת ההתקפה. אמסלם הקשיש לוקח אותו. עכשיו כניסה חזקה של אלמוג כהן, ואלמוג כהן מאבד את העצבים. זה אני אוהב. תשאיר. זה אני חולה על הדברים האלה. זה פשוט תענוג, אתה אומר, הנה, אוי. מה זה עכשיו זרקו? מישהו שם על הדשא. חגיגה. כן, משהו אהב. משהו עם הרבה מיץ. הופ, ראית? איזה פחית, כן. הנה עוד אחד, הופ, ראית? זה היה כוס מיץ תפוזים וגרעינים,
יפה. לא, גרעינים לא כואב, אבל פחיות משקה, אסור שיכנסו הנה, זו הייתה פחית משקה עכשיו. מה זה היה? אוי, זה פחית משקה. לא, זה היה כוס. כוס. אריק. שוב עדיפה מצוין של שטראובר, הכדור היה טוב למסגרת. רגע, בוא נראה אם זה לא פוזה. פוזה. למה אפשר לעצור את זה בלי לקפוץ? כן. בואטק מגיע, איזה כדור, וואו, איזה כדור. שטראובר? איזה עצירה של שטראובר. איזה טיל של איזה בואטק. כדור בועט בואטק. טוב, שטראובר. שטראובר צריך להעביר את זה לכיוון טולו תמוז, עושה את הסיבוב ואוחיון עם הבעיטה. המסירה היא לא אופציה, הכדור הזה של תמוז פנדל. ופנדל, אומנם פנדל. צודק פנדל השופט. ב100%. צודק השופט. יציאה לא טובה של שטראובר. זה לא בכיוון השער בכלל. לא נגע בו. לא נגע בו ברקוביץ'. נכון, מה שנכון, נכון. לא פנדל. אני מתפלא איך שטראובר לא רץ לשופט להגיד לו. הוא רץ להגיד לו. הוא לא רץ להגיד לו, הוא לא נגע בו. לא נגע בו, הצגה גדולה של טולו תמוז. עוד פעם. רוצים לראות את זה עוד פעם? הנה תראה. רגע. קופץ תמוז כמו גדול. עצירה יפה מאוד של שטראובר, גיבור המשחק לטעמי. ללא ספק. הנה, התחלת עכשיו. תום התוספת. והנה זה בא. ניצחון גדול לבית"ר ירושלים בנתניה. הפסד ליגה ראשון לנתניה. היא יורדת למקום השני, בעצם במקום השני גם לפני המשחק הזה עם הפרש טוב יותר של חיפה. אבל בית"ר, הסיפור הוא בית"ר ירושלים עולה למקום הרביעי, 7 נקודות מהמקום הראשון. כן, כל פתוח. האיש בתמונה, ראובן עטר, זה המגרש שלו, הוא עשה פה שנתיים נהדרות, יש לו מזל במגרש הזה.